לא, תראה לי שזה מקליט, לא מאמין לך. צ'יה! בלה! צ'יה! גנגסטה ג'י! גנגסטה ג'י! גנגסטה ג'י! פה, מדבר על אהבה. מה זאת בעצם אהבה? אהבה זאת יותר ממילה יפה. אהבה זאת מילה כוסית. איך אמרתי ל-T.O.B לפני כמה ימים, אנחנו אוהבים כל מיני דברים. אוהבים מכוניות, אוהבים בלינג בלינג, אוהבים כסף. אבל יותר מהכל... רגע, לא זוכר... בלינג בלינג, כסף. בכל מקרה, גם ראפרים קשוחים הם לפעמים רגישים. אני נגיד רגיש לאגוזים. גורמים לי להתנפח. אבל מה להתנפח? למה? כי אני רגיש. אנחנו כמו אגוזים, קשים מבפנים, מלאים בקליפה, והולכים טוב עם מוגות. וזה לא שזאת בדיוק המצאת הגלגל, או המצאת הג'אנט. זה משהו שאיפשהו כולנו מרגישים. כי וואלה, יש דברים שנוגעים בלב, כמו הבלינק שלי עכשיו. גנגסטר חכם אמר פעם, יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. הוא לא היה הנביא, והוא לא הפיק את האלבום הזה. אבל אתם יודעים מה? הוא ידע איפה הבחורות שזזות. וגם באלבום הזה יש בחורות שזזות. ואני הולך לחפש אותם. צ'יה! זהו בשביל האינטרו, מספיק. כי הוא אמר לי לדבר על... תעצור את זה.